לא פשוט. את יכולה לשתף בתחושות שלך? זה באמת מעבר לא פשוט. אני במשך כל השנים מגיעה, אני בעצם נמצאת פה על ההר בשעה 1 בטקס של נפגעי פעולות האיבה. ותמיד כשאני יורדת מההר אני רואה את הבנייה של הטקס פה, של יום העצמאות. ותמיד זה הדבר שאני יודעת שאני צריכה איכשהו לעשות את המעבר, להגיע הביתה ולהצליח להעלות את החיוך, לשמוח ביחד עם כולם. והיום זה חזק שבעתיים, אבל אני חושבת שיש לזה חשיבות עצומה. זאת אומרת, גם ברמה הלאומית כמובן, המקום הזה שבו עם ישראל ביום הזיכרון מחבק אותנו, משפחות הנופלים, ונותן מקום לכאב שלנו, לכאב המאוד גדול שלנו, ולגעגוע שיש לנו, ובעצם נמצא איתנו ומזדהה איתנו. אבל ביום העצמאות, הדבר שבעצם קורה, העובדה שאני צריכה לקום ביום העצמאות, זה בעצם להצטרף אל העם, והעם בעצם גם עוזר לי לקום ולא לשקוע בתוך הכאב והשכול, אלא למצוא את הכוחות, להסתכל על החיים, להסתכל על המשך הקיום והתקומה, ולעבור שלב אחד הלאה. אני חושבת שיש בזה חשיבות מאוד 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 גדולה, וזה ממש מבטא את הקשר בין המקום הזה של החיבוק של הנופלים והמקום של התקומה והקיום של מדינת ישראל ושלנו, אנשים שמתמודדים עם השכונה. אני רוצה להגיד לך שאתמול השתתפתי בטקס שעושים באנדרטה, ביעד שבו מצוינים השמות של כל הנופלים במודיעין. וגם ראיתי את המשפחות וגם עברתי על השמות של כל הנופלים ממודיעין עד היום. וזה מכניס את כל האירוע הזה היום לפרופורציה אחרת. זאת אומרת, עם כל הכבוד למדליקי המשואות, המדינה הזאת קיימת בזכותם של אלה שנפלו ושציינו אותם אתמול בערב והיום, ואנחנו מרגישים את זה. אני חושב שבעיניי זה ההבדל העצום שבין שלשום החזרה הגנרלית לבין היום. אנחנו באים עם מטען הרבה יותר משמעותי בטקס הזה. בכל זאת, סף ההתרגשות, מה הוא? הוא קיים עדיין? ראיתי את הגובה של העגורן פה שמחזיק את כל הקונסטרוקציה הרבה מעבר. ההתרגשות היא התרגשות מאוד מאוד גדולה. אני חושבת ששוב, חלק מההתרגשות הוא במקום של הטקס הממלכתי הזה, המאוד מאוד מאוד ישראלי, שהוא באמת עכשיו עם כל המטען הזה של ההקרבה הגדולה כל הנופלים שנפלו וכל המשפחות שצריכות עכשיו לעמוד בשכול, זה מתחבר בצורה כל כך חזקה, אז תודה. מיד יחגגו גם במודיעין את אירועי יום העצמאות. יש לכם איזה מילה ככה לתושבי העיר? אני רוצה לומר, אנחנו פשוט גאים מאוד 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 לתושבי מודיעין. אנחנו מרגישים שכשאנחנו מדליקים את המשואה הזאת, מבחינתנו, היה לנו נורא חשוב שיזכירו את השם מודיעין גם בתוך הטקסט של ההנחיה לפחות, כי אני חושב שזה חלק ממי שאנחנו, ומבחינתנו זאת פשוט גאווה גדולה להגיע לעיר הזאת שאנחנו מאוד מאוד אוהבים. תודה רבה. תודה רבה.